שלום צופים, היום אנחנו עושים לכם הפתעה מיוחדת. נתחלק לשלושה תחנות. אחד, המלצות לבילויים בחופש. כמו כרגיל, נמליץ על צעצועים. שלוש, סיור ביתי. ותחנה ארבע, אחרונה חביבה, הפתעה מיוחדת. יאללה, המלצות לחופש. אוקיי. תתחיל. דבר ראשון, זה אחד העיקרי בחופש, תעשו שיבולים ואל תקשיבו לאמא ואבא שלכם הכי טוב. לי זה קרה, ואז אמא הייתה עצמנה, אבל לא היה לי ממש אכפת. אני ממליץ ללכת לסקייט פארק בפארק. בכל פארק יש סקייט פארק. אם אתה יודע לנסוע, אם לא, תנסה או תנסי. סטופ, קוט. למה אנשים, למה אתה עושה את זה? למה? דווקא באמצע שאנחנו מצלמים? כן, אם לא שמת לב, ואת בטעות יתקשרו אליי ולא חיבתי את הפלאפון. אז תחבא. זה חיבתי. יאללה, עכשיו אתה מציע הצעה לחופש. בואו נראה, מה יש לי? לא, עכשיו תורי, אתה יוצאת על הסקייט פארק הזה? אוקיי, מה שאני מציע לכם, לכו החוצה, כי בבית לא תמיד יש מה לעשות. אבל אל תחשבו כמוני, אני תמיד מתבקר למחשב, זה לא מסתכל. גם עכשיו זה בילוי. לכו בחוץ, לכו לאקו, כמו שאני עשיתי. מה יש באקו? נמל, שוק. אבל משהו מגיל אחד, אבו נפח הענקי. וסרטנים זזים. טוב, נעבור לפינה השנייה. אוקיי, סבבה. אוקיי, והנה התחלנו עם הצעצועים, ממה נתחיל? עכשיו נתחיל עם הדינוזאור הענק שלנו. אולי ראינו, אולי לא, אנחנו פשוט שכחנו. זה אפשר להליך עוד תשובה, כי שאת פשוט, אבל כאן זה גם הליכה וגם. הוא גם יכול להופיס בגיים. אז אני יכול להתפרק, אבל אפשר גם להחזיר, זה עם קוט. אני עוד מעט ירא. אם זה קוט, אני רק ירא את זה. אני יכול להתפרק. עשי את זה חזק מדי. חגשי, תשאירו במצלמה, מה זה? הנה, אתם רואים את הזנה? יש כאן חלק שאם זה נשבע, אתם יכולים לפרק את זה, כאילו להחזיר את זה. יש חוט שאתם צריכים, יש חור עם פס כזה. לא אתה מדבר עליי. ויש גם חור, ואתם מכניסים אחד לשני. למה? לא, אדבר למצלמה. צחוקים. טוב, הדבר השני זה המפתח הענק הזה. זה מפתח מאולימפיאדה או... מה שזה לא... קולוסיאום, משהו כזה, לא זוכר את זה. אז הנה מפתח. הוא ענק, מרזל. מצופה זהב. אמיתי לגמרי. מה שלא כתוב פה, אני מסתכל. קולוסיאום. תביא לי רות. קולוסיאום. כן, קולוסיאום. קולוסיאום, הנה, כאן. מי שלא יודע שאמא שלא תסתכל כבר יבין את זה. אוקיי, אז עכשיו נעבור לצעצוע הבא. שנייה, לפני שאתם ממשיכים, גנו נעצור שנייה לפני שאתה ממשיך. אוקיי. יש לנו דבר אחד לומר. אם אתם צופים בזה, אז תעשו לייק, או תירשמו לערוץ. למה יש סרטונים מצחיקים בערוץ? נשאר עוד דקה וחצי. אוקיי, יאללה, זריז. כולנו עכשיו אנחנו מראים את הכדור של מכבי המיוחד. וזה קניתי אותם שהיינו במשחק, עכשיו נראה לכם את הצעצוע אחרת. יאללה, זה מי צריך, אנחנו דקה וחצי, אנחנו מצלמים זריז, כמו שאמרנו בסדרון של מיינקראפט, מי שראה. אוקיי, זה מהדרקון הראשון שלי, הצעצוע. אבל יכול להיות, להסתרות לכם ילנו, יופי, עכשיו יאללה. זריז. סליחה שאנחנו ממהרים, נעשה סרטון יותר טוב. זה עושה קולות, גם אפשר לפתח את הפה, שגם זה קולות. בוא, תן להם לשמוע. עכשיו, אנחנו נצטרך להראות לכם עוד משהו. עכשיו, בואו לתחנה המשפשן. סליחה, היינו צריכים לדלג על תחנה משהו שאמא שלי לא עושה. סיור ביתי. אז עכשיו אנחנו נעשה את ההפתעה, וזה אני מנסה לאכול חצי ארטיק שלם בביס אחד. ואסור לי לירוק אותו. כן. יאללה. עכשיו, בשנינו יש ארטיקים, ובינתיים אין כל הראשון, ננסה... לא. אוקיי, אז אני אהיה הראשון, שננסה ביס אחד שלם, לאכול ארטיק. לא, לאכול חצי ארטיק. אוי, כאילו. חיים, כאילו.
העיניים. קבוקה בננה.